טוב חברים יקרים, בעזרת השם יתברך אנחנו נתחיל היום את סדרת השיעורים שלנו בשם ניפגש חמש שאלות ותשובה אחת אודות רבותינו התנאים, והיום אנחנו נעסוק אודות התנא הגדול שנקרא בשם רבי עקיבא, קודש קודשים ותפארתו. רק תחילה אציין שכל השיעורים כולם מובאים מתוך ספרינו תנא קמא, ספר שלם שכולל בתוכו מספר תנאים שעל כל תנא ותנא התעכבנו במספר שאלות ותשובה אחת כדי לבאר ולהסביר, לפרט את מידתו של כל תנא ותנא, את האישיות, ההשקפה הטהורה שהייתה לכל תנא ותנא באשר הוא. כדוגמה, רבי עקיבא התנא של היום בספרינו מובא 16 קושיות ותשובה אחת. היום אנחנו נסתפק בחמש שאלות ותשובה אחת, ותן לחכם ויך כמוד. השאלה הראשונה שאיתה אני רוצה לפתוח אודות התנא הקדוש רבי עקיבא, הלוא היא מדברי חכמינו במסכת מנחות כ"ט עמוד ב'. שם הגמרא מספרת שרגע לפני מתן תורה, בזמן שמשה רבנו עולה למרום לקבל את התורה הקדושה, הקדוש ברוך הוא מתחיל לנהל איתו משא ומתן מדוע כביכול הוא מתעכב מלתת את התורה לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא, מצאו משה שהיה יושב וקושר כתרים לאותיות. משה רבנו מנסה להבין מדוע העיכוב הזה, ואז בורא עולם עונה לו שכל זה רק בזכותו של מישהו במשך הדורות הנקרא בשם רבי עקיבא. משה רבנו מסתקרן להבין מי זאת הנשמה הגדולה הזאת, ואחרי שהוא מתוודע אליה, אחרי שמשה רבנו יורד בחזיון והוא רואה את הנשמה הזאת של רבי עקיבא, פונה משה רבנו לבורא עולם ואומר לו, ריבונו של עולם, כזאת נשמה יש לך, תראה מי זה רבי עקיבא, ואתה רוצה לתת את התורה על ידי, תן את התורה על רבי עקיבא. רבי עקיבא הוא זה הראוי לתת את התורה לעם ישראל, רבי עקיבא הוא זה הראוי להנהיג את העם, עמך עם ישראל, עם סגולה. בורא עולם עונה לו מה שעונה לו, אבל אני רוצה לשאול שאלה אחת, מדוע מצאנו שדווקא רבי עקיבא התבטא עליו משה רבנו ואמר שראוי הוא ליתן את התורה לעם ישראל? למה לא מצאנו ביטוי כזה לא על רבי שמעון בר יוחאי ולא על רבי מאיר בעל הנס ולא על שאר התנאים כולם, רק על רבי עקיבא? רבי עקיבא הוא התנא המיוחד שעליו נאמר שראוי הוא ליתן את התורה לעם ישראל. מדוע ולמה? איזה מידה מיוחדת הייתה ברבי עקיבא יותר מכל התנאים כולם שדווקא הוא ראוי ליתן את התורה לעם ישראל? שאלה שנייה שאני רוצה לשאול, מדברי חכמינו במסכת יבמות ס"ב, סיפור מפורסם שכולנו מכירים על פטירתם של 24,000 תלמידי רבי עקיבא במוות הכי קשה, מיתת אסקרה. כולם מתים בפרק זמן קצר. על מה? על שלא כיבדו זה את זה. נכון שאנחנו לא מבינים את עומק העניין, מה הפירוש לא כיבדו זה את זה, אבל אני רוצה לשאול על רבי עקיבא. רבי עקיבא, אומרת הגמרא, אחרי האובדן הגדול והנורא הזה הוא פותח ישיבה מחדש עם סך הכל 5 תלמידים, ובתוך זה הוא גורם שהתורה לא תשתכח לעם ישראל. והרי כולנו מבינים שאחרי שברון לב כזה גדול, אחרי שהישיבה שלו נסגרת מול העיניים בסיבות כאלה טרגיות, לקום ולפתוח ישיבה מחדש עם 5 תלמידים סך הכל, כולנו מבינים שצריך לזה כוחות על טבעיים. הגמרא במסכת בבא מציעא פ"ד מספרת על רבי יוחנן שהיה לו תלמיד אחד בשם ריש לקיש. ברגע שהוא נפטר, רבי יוחנן מרוב הצער השתבשה עליו דעתו עד שפרחה נשמתו, עד שהוא נפטר לבית עולמו. כאן רבי עקיבא זה לא 1 ולא 1,000, זה 24,000 תלמידים. רבי עקיבא, מהיכן שאבת את כוחות הנפש האלה? מהיכן גילית בעצמך כוחות כה עזים לא לאבד תקווה, לא ליפול ברוחך, אלא לקום ולפתוח ישיבה מחדש? רבי עקיבא, מהיכן הכוחות האלה? הרי כולנו מבינים שזה יותר מדרגה של מלאכי השרת. אז מדוע אנחנו מוצאים את הסיפור הזה דווקא אצל רבי עקיבא? שאלה שלישית ששאל מתוך דברי חכמינו במסכת פסחים כ"ב, זה מוזכר כמה פעמים בש"ס, על התנא הגדול בשם שמעון העמסוני. אומרת הגמרא, הוא היה דורש כל עתין שבתורה. כל פעם שכתוב בתורה את המילה עת, הוא היה דורש בו איזה ריבוי, איזושהי דרשה מיוחדת. אומרת הגמרא, אבל כיוון שהגיע לפסוק את השם אלוקיך תירא מיד פירש, אומר שמעון העמסוני, את מי אני יכול לרבות, את מי אני יכול לדרוש שבמעלתו הוא יהיה כהשם אלוקיך? אומרת הגמרא, מיד הוא פורש. בין כל חכמי ישראל, אומרת הגמרא, הגיע תנא אחד בשם רבי עקיבא מיודענו, רבי עקיבא, ורבי עקיבא יצא ודרש. אתה יודעים מה זה את השם אלוקיך תירא? את מי זה ועל לרבות? אלו תלמידי חכמים. כן, תלמידי חכמים צריך להיות ירא מפניהם, צריך לכבד אותם ממש כמורא השכינה. וגם את זה אני רוצה להבין, מדוע דווקא רבי עקיבא הוא זה שחילץ חושים, הוא זה ששינס מותניו ודרש להרים קרנה של תורה, לכבד תלמידי חכמים? מדוע כל החכמים כולם, מדוע לא שמעון העמסוני בעצמו, מדוע הם לא ראו לנכון לדרוש כדרשה הזאת עד שבא רבי עקיבא? אין ספק שהדבר הזה אכן אומר דורשני. שאלה רביעית ששאל מתוך דברי חכמינו במסכת חגיגה דף י"ד עמוד ב', הסיפור גם המפורסם על אותם 4 אנשים שנכנסו לפרדס, 4 חכמי
ישראל שעשו עליית נשמה ועלו לשמיים, ואלו הן בן עזאי ובן זומא אחר, שזה היה אלישע בן אבויה, רבו של רבי מאיר בעל הנס, והם אחרון חביב, הלא הוא רבי עקיבא. אומרת הגמרא, כל החכמים שעלו שם עלו ונפגעו. בן עזאי לא התאפק והציץ על מקום השכינה, כתוצאה מזה הוא נפטר. בן זומא גם לא התאפק והציץ על מקום השכינה למעלה בשמיים, כתוצאה מזה אומרת הגמרא הוא נפגע. בירושלמי מובא שהשתבשה עליו דעתו. אחר, אלישע בן אבויה קיצץ בנטיות, במילים שלנו זה נקרא חזר בשאלה, ירד לתרבות רעה. ורבי עקיבא הוא היחידי שנכנס בשלום ויצא בשלום. וגם את זה אני רוצה להבין, מה ישנה רבי עקיבא? מדוע דווקא אצל רבי עקיבא אנחנו רואים איזו מידה מיוחדת, איזושהי תכונה מיוחדת, שהוא היחידי שזכה להיכנס בשלום ולצאת בשלום? במה הוא שונה משאר החכמים? מה גרם לרבי עקיבא לעמוד על עצמו ולא להציץ על מקום השכינה כמו בן עזאי, כמו בן זומא? במה הוא היה שונה משאר חכמי ישראל? שאלה חמישית תעסוק בפטירתו של רבי עקיבא. שם הגמרא בברכות ס"ב מספרת שבשעה שהיו סורקים את גופו במסריקות של ברזל, איסורים כה קשים ונוראים, ורבי עקיבא מה עושה? אומרת הגמרא, עסוק בלקדש שם שמיים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. התלמידים רואים את רבם כולו נוזב דם, הם רואים את הרב שלהם רבי עקיבא כה מתייסר, והם שואלים אותו, רבינו, עד כאן, האם גם בשעה הקשה הזאת זה מה שאתה עוסק, לאחד ייחודים, לקדש שם שמיים? אמר להם רבי עקיבא משפט כה תמוה, כל חיי, כל ימיי אני חיכיתי לרגע הזה, לקיים את הפסוק ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך. כל החיים שלי חיכיתי למות על קידוש השם, אני כל חיי רציתי למסור נפש לכבוד בורא עולם. נו, ועכשיו שבא לידי לא אקיימנו? עכשיו ברגע הזה שאני ממש מרגיש את זה על בשרי, זה הזמן הכי מתאים לקדש שם שמיים. הרי עכשיו זו פסגת חיי, כל השאיפה שרציתי, כל השאיפה שחלמתי כל חיי, עכשיו היא מתגשמת. אומרת הגמרא, ויצאה נשמתו של רבי עקיבא באחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. וגם את זה שואלים רבותינו מפרשים, מה התייחד דווקא רבי עקיבא שמשאלת הלב שלו, שהרצון הפנימי שלו היה למות על קידוש השם? כל ימיי, אומר רבי עקיבא, כל החיים שלי חיכיתי לרגע הזה. אין ספק שגם הדבר הזה הרי אומר דורשני, מה יש ברבי עקיבא שהוא כל כך רצה למות על קידוש השם יותר מכל שאר חכמי ישראל שלא מצאנו בהם את המידה הזאת ואת המעלה הזאת? תשובה אחת רבותיי לכל החמש שאלות, היא תהיה תשובה שתבאר לנו טיפה מי זה היה רבי עקיבא. אז כמו שכולם יודעים, רבי עקיבא עד גיל 40 היה בחזקת בור ועם הארץ. עד גיל 40 רבי עקיבא היה זה האיש שלא למד תורה ובקושי קיים מצוות. אותו רבי עקיבא בגיל 40 הוא מתחתן עם רחל, ביתו של כלבא שבוע, והוא הולך ללמוד תורה. אבל אז הפלא הגדול קורה. תוך רגע, פרק זמן לא ארוך בכלל, רבי עקיבא עולה בסולם המעלות, ומבור ועם הארץ הוא נהפך להיות תנא מחיה מתים, ראש ישיבה של 24,000 תלמידים. אבל חברים, כאן בדיוק מגיעה המידה המיוחדת שהייתה לרבי עקיבא. לאורך כל שנותיו של רבי עקיבא מעולם לא החזיק טובה לעצמו, הנה אני ראש ישיבה, הנה אני תלמיד חכם, מעולם לא. מידת הענווה והשפלות שהייתה לרבי עקיבא היא הייתה כל כך יוצא דופן. מעולם הוא לא שכח מאין הוא בא, מעולם הוא לא שכח מה היה עד גיל 40. מידת הענווה המיוחדת שהייתה לו היא זאת שהחזיקה אותו לאורך כל הדרך. הדבר הזה לא היה סוד. כל חכמי ישראל כולם ראו את רבי עקיבא, הם ידעו מה זה מידת הענווה שבו, הם ידעו להעריך אותו בזכות מידת הענווה שלו. אז חברים יקרים, שימו לב שאותם חכמי ישראל נכנסו לבית המדרש, הם שומעים את הפסוק את השם אלוקיך תירא, כל חכם עומד ועוצר, מי אני שאני אבוא לרבות תלמידי חכמים? הרי מה כולם יגידו? כבוד עצמו הוא דורש. מגיע תלמיד חכם ודורש מהתורה צורך לכבד ולייקר תלמידי חכמים. אין ספק שהדבר הזה נראה לא טוב, אין ספק שהדבר הזה נראה כגאווה חלילה, כיוהרה. הנה כבוד עצמו הוא דורש. אבל רבי עקיבא, חברים, רבי עקיבא זה היה התנא שכולם ידעו שהוא האחרון שידרוש כבוד עצמו, הוא האחרון שידרוש את הטובה של עצמו. רבי עקיבא מעולם לא החזיק מעצמו תלמיד חכם, כן, גם בזמן שהוא היה ראש ישיבה של 24,000 תלמידים. אז רבי עקיבא זה הענב, זה שמעולם לא מרגיש מעצמו תלמיד חכם, הוא לא חושב פעמיים, והוא שורא פסוק בתורה שבה צריך לרבות איזה משהו, הוא הראשון שאומר לרבות תלמידי חכמים, וכי כבוד עצמי אני דורש, וכי אני תלמיד חכם, אומר רבי עקיבא, לא, אני יכול לדרוש
לדרוש, לכו תצאו ותכבדו תלמידי החכמים, לכו תהיו יראים בפני תלמידי חכמים. זה היחידי שיכול לבוא ולדרוש לרבות כבודם של תלמידי חכמים. המידה הזאת, הענווה הזאת שהייתה לרבי עקיבא, היא זאת שגרמה לו שגם אחרי פטירתם של 24,000 תלמידיו הוא לא אמר נואש ולא איבד תקווה. הוא חוזר ופותח ישיבה חדשה של 5 תלמידים סך הכל. אתם יודעים למה? כי גם בזמן שרבי עקיבא היה ראש ישיבה, גם בזמן שהוא נכנס לבית המדרש עם הכובע וחליפה, עם הפרק והמבורג, גם בזמן הזה רבותיי הוא לא החזיק טובה לעצמו כאילו אני ראש ישיבה. אז מה שגרם לו שגם אחרי פטירתם, גם אחרי שהישיבה נסגרה, הרי זה רצון השם, מי אני בכלל? סך הכל שליח שמעביר את התורה. אז אם ברור העולם החליט שעכשיו הם ייפטרו ואני עכשיו אפתח ישיבה חדשה, אז גם אם זה 5 תלמידים הכל בסדר. אם לרבי עקיבא אכן לא הייתה לו את מידת הענווה המופלגת הזאת, מעולם רבי עקיבא לא יכל להחזיק מעמד. אז מהיכן הוא שאב את הכוחות נפש האלה? התשובה היא בזכות הענווה שהייתה לו. רבותיי, אותו רבי עקיבא, אומרת הגמרא, הוא נכנס בשלום ויצא בשלום. היחידי שלא העז למעלה בשמיים להציץ על מקום השכינה, כבן עזאי וכבן זומא, זה היה רבי עקיבא. אתם יודעים למה? אומרת הגמרא, דגול הוא ברבבה. דגול הוא ברבבה שלו. רבי עקיבא היה האיש היחידי שעומד למעלה בשמיים ומסתכל על עצמו ואומר, אני האחרון שראוי להציץ על מקום השכינה. הענווה שהייתה בו גרמה לו בסוף להינצל, לא להחזיק טובה לעצמו, דרגה מסוימת לעצמו. לכן הוא היחידי שידע להיזהר, לא להציץ במקומות שאסור להציץ למעלה בשמיים, ולכן הוא היחידי שנכנס בשלום ויצא בשלום. רבי עקיבא רבותיי, כל חייו הוא חיכה למות על קידוש השם. אתם יודעים למה? כי כל החיים של רבי עקיבא הוא היה מוסר את עצמו בשביל בן אדם לחברו. מידת הענווה והשפלות שהייתה לו היא הייתה כה גדולה שכולם ידעו, כל בני דורו ידעו שהענווה שיש לרבי עקיבא, איך הוא מוסר את נפשו למען הזולת, איך הוא מוותר על עצמו ועל הכבוד שלו למען אחרים. אומר רבי עקיבא, כל החיים שלי אני מוסר נפש למען בן אדם לחברו. כל החיים שלי אני מוסר נפש למען התלמידים שלי. אני רוצה כל כך, מתי יבוא יום שאני ממש אמסור את הנפש שלי לא רק לבן אדם לחברו, שאני אמסור את הנפש שלי לכבוד מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לקיים ממש מסירות נפש, לקדש שם שמיים באמת בכל רמה חבריי. רבי עקיבא זה היחידי שבזכות הענווה שהייתה בו לאורך כל החיים, בזכות הביטול העצמי שהיה לו, הוא זה שקיווה וחיכה כל כך גם לבטל את עצמו ב100% לכבוד שם שמיים. אז שסרקו את גופו במסרקות של ברזל, במה רבי עקיבא עוסק? בלקדש שם שמיים. משה רבנו רבותיי, אם זה השאלה הראשונה שפתחנו, הוא מגיע לבורא עולם ואומר לו, ריבונו של עולם, תראה, הרי מדוע בחרת בי לתת את התורה? אומרים רבותינו במדרש, רק בזכות מידת הענווה שהייתה למשה רבנו, והאיש משה ענב מאוד. משה קיבל תורה מסיני, לא כתוב בסיני, אלא בזכות הענווה כמו שהייתה להר סיני. משה רבנו פונה לבורא עולם ואומר לו, ריבונו של עולם, אם אתה נתת את התורה על ידי שאני אתנה לעם ישראל בזכות הענווה שלי, בוא תראה את רבי עקיבא. בורא עולם, בוא תראה איזה נשמה, איזה ענווה יש לרבי עקיבא, איזה נשמה הקדושה הזאת. אם אתה תולה את התורה בי בזכות הענווה שלי, רבי עקיבא ענב לא פחות ממני, אומר משה רבנו. אם כן בורא עולם, תיתן את התורה על ידו, הוא ראוי לתת את התורה. אז אם שאלנו רבותיי, מה יש ברבי עקיבא? למה הוא התנא היחידי שראוי לתת את התורה? אתם יודעים למה? כי הענווה המיוחדת שהייתה בו, הקנתה בו מידות כמשה רבנו עליו השלום. אם כן, אומר משה רבנו, ראוי הוא ליתן את התורה. בורא עולם עונה מה שעונה למשה רבנו, והדברים מתגלגלים שמשה רבנו נותן את התורה, ורבי עקיבא הוא זה שדורש על כל קוץ וקוץ בתורה תילי תילים של הלכות. אז חברים יקרים, לסיום, כל מטרתנו היא אחת, ללכת בתורתו של רבי עקיבא, ללמוד מהשקפותיו הטהורות, ונסיים בברכה שלאורו ניסע ונלך, שנזכה באמת להיות נאמנים כתלמידיו ולקדש שם שמיים, וכמובן לא לשכוח לתפוס בעצמנו מידת הענווה.